יתקדש שמי רבה. בלמה דיברה מלכותי, וימליך מלכותי, ויצמח בורקני, ויקרב משיחי. בחייכון ובביכון, ובחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם, לעלמי עלמיה, יתברך וישתבח, יתרומם ויתנשא, ויתהדר, ויתעלה ויתהלל. שמי דקדשה בריחו. לעלה מן ברכתה, שירתה, תשביחתה ונחמתה, ודאמירון בעלמה, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, יעשה ברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עם ישראל, ואמרו אמן. עלה כל חייו והתברך בזיכרוננו, על צרור מעלליו בימי חלדו, ועל המעש שלא הספיק להשלימו, על החלומות שנטבו ונמוגו, ועל סגולת יקר ואף חולשת אנוש, שנגוזו מבעד לדוק הערפילי של הזמן. זוהר הרקיע בליבנו, ושמו לפני שמש ינון. כי מותר האדם הוא הזיכרון, מעבר למחיצות הזמן. לא בחושך שמו יחוסה. סב המשך החיים יצמיח פורקן לכאבנו המשוקע. הזמן עמים רבים, התגדל והשתבח. זאביק, השם שלך מעורר זיכרון חי ונושם אצל אנשים רבים כל כך. הוא מציף את דמותך החזקה, המחייכת, המשרה ביטחון. הוא קשור בכל כך הרבה חוויות של יום יום ושל חג, של שגרה ושל חירום, והוא שלוב לעד בנימי נפשנו, בזיכרוננו הפרטי ובזיכרונותינו המשותפים. שנה, אבל הכאב רק הולך ומתעצם. זוכר כמו אתמול את הרגע הנורא ההוא, צפיתי בטלוויזיה עם חברים בדיווח הישיר מנירים. ידעתי שזאביק נמצא תמיד במרכז העניינים, ומיד התקשרתי לנווה, אך היא אמרה לי שזאביק לא עונה לה והיא לא יודעת כלום. בלי לחשוב פעמיים, עליתי על הרכב ושעדתי לכיוון אבא במשמר העמק. בדרך, בעודי נוהג, התקשרתי שוב לנווה, אחת החברות לקחה את הנייד מנווה ובישרה לי את הבשורה המרה. ממש ככה. אפשר תמיד לצמח. מן הצוקים ומן הטרשים אפשר לאסוף המון כוח, אבל מן האובדן אי אפשר לברוח. זאביק, עברה שנה, לאט, עם קושי וחלל גדול שנפער, שקשה מאוד להכיל ולמלא. שנה שכולנו כאן בבית בנירים, כל אחד לעצמו למשפחתו וכולנו ביחד כקהילה, נסים לצעוד קדימה לנוכח קו השבר הגדול. החיים מכתיבים קצב מסוים, העולם סביב זורם בקצבו שלו. לקצב היחסי שלנו כאן אחר, איתי משהו, מעורר משהו. שנה של הרבה השתנות אישית, עם קבלת החלטות אישיות משמעותיות. בעיקר להנות ממה שיש, לחיות את הרגעים הטובים, לנסות לעשותם כאלה, לזכור שההנאה שלי אסור שתהיה על חשבונם של האחרים. למדתי מחבר טוב לברך בכל בוקר, אלוהים תן לי כל צרכיי, מה שמעבר לו אתרום. למדתי שהדברים החשובים באמת הם ההשפעה על סביבתי, החיבוק, התמיכה, האהבה, ההכלה. מן האובדן אי אפשר לברוח. צריך לבחור בחירה קשה בין לצרוח או לשמוח. ביום הקרבות האחרון, כאשר הגעתי לנירים מהשטח, זאביק קיבל ואירח אותי בביתו למספר שעות והשקיע בי את מלוא תשומת ליבו וזמנו, על אף שבקושי עצם עין כמי שהיה אחראי על הביטחון בקיבוץ בתקופה כה מורכבת. זה הזוי, אבל בתוך כל הכאוס שמסביב הוא אפילו הספיק לחבץ לי את המדים ולהכין לשנינו ארוחת. בסוף כל הימים ארוכים
רובים רכים. לומר לך שלא, אין כמוך חברים. לגעת בפרטים הכי קטנים, זו סודה של כל גדולה. ולפעמים אותו הפרט הוא שעושה את ההבדל. כמה עצוב לקחת ושעדיין לא בשם. חמישים שנות אח. 50 שנים היית אחי הגדול. לזרועותיך נולדתי, לחוקיך, לדרך אותה התוות. בכל שנות ילדותנו הייתי כרוכה אחריך, ואתה הענקת לי מחומך ומאהבתך. אמא תמיד הייתה צוחקת ואומרת שאני בעצם האחות הבוגרת, כי כשאתה היית רוצה משהו, אני הייתי זו שמוותרת. תמיד היו לך רעיונות, חלקם גם הגיעו לידי ביצוע, כמו מערכת התופים שהרכבת מכל הסירים שבבית, כולל תוף רגל ומצילה, עם חוטים קשורים בין הדלת לבילונות. חלק מניסיונותיך השתתפתי כקורבן, ובחלק כמפעילה אקטיבית. זוכרת את עיניך הדומעות מהתרגשות כאשר נפגשנו בשדה התעופה של וויקו, טקסס. לשם באתי כדי לרשת ממך את אוטו הגלידה, שגם אליך עבר בירושה מקרובת משפחה. שם גם שכנעת אותי לעלות איתך לאופנוע החדש שקנית להמשך הטיול. אמרת שזה כלי בטוח ושתיסע בזהירות. בסופו של דבר מצאנו את עצמנו מרוחים בבוץ שמסביבנו מפוזר האוכל הסיני שקנינו. במקוף השנים בגרנו, הקמנו משפחות, היינו נפגשים בעיקר בסופי שבוע בארוחה המשפחתית. בתקופת המתמיד היית עובר מדי פעם לכוס קפה, מדברים קצת על הילדים ועל בני הזוג, כל אחד מתלונן על הקיבוץ שלו, ובטוח שאצל אחיו הדשא ירוק יותר. היינו מעבירים בדיחות חדשות ששמענו. כרבשץ, תמיד שמחתי שמפגש הרבשצים היה מתנהל בצאלים, כך יכולתי לקפוץ ולבקר אותך. התחלנו לדבר על יום הולדת 80 משותף לאמא ולאבא. לכבוד האירוע אפילו חזרתי להתאמן בחצוצרה, כדי שנוכל לנגן יחד במסיבה. בקיצור, אח, היית אח וחבר אוהב ומסור, ואני מקווה שגם אני הייתי כזאת כלפיך. ולסיום, מילה אישית, 50 שנה השתדלתי להיות מאחורי הקלעים. זה שאני עומדת פה עכשיו בנושאת נאום, זה שוב הדרך שאתה התוויית עבורי, אח שלי, והפעם במותך, אחותך סמדר.
אם שמתם לב בשיר, אני הייתי על המקל גשם. אבא, חלפה לה כבר שנה מאז שהלכת. איך בכלל אפשר לסכם שנה כזאת? זו הייתה שנה מלאה בדברים חדשים, דברים עצובים ודברים שמחים. רגעים בהם בכינו ורגעים בהם צחקנו. אבל בעיקר שנה שמלאה בחרה לרק שישרת. זאת שנה שהייתה עמוסה בחוויות חיוביות ושליליות, אך לרוב מוזרות. מוזרות מהסיבה שאתה לא כאן לחוות אותן איתנו. חוויות שכל אחת מהן מלאה במחשבה של מה היה קורה אם היית פה, ותחושה שאתה עדיין כאן. חוויות מלאות... סמנדר, מה עשית? אנחנו משתדלים תמיד לשמוח ולהסתכל קדימה, תמיד לעזור כשאפשר ולהקשיב כשצריך, אבל בפנים כולנו יודעים שאם היית פה, הכל היה נראה אחרת. אבא, יש לי כל כך הרבה דברים שהייתי רוצה לספר לך, ותחושות שאני מרגיש כשאני עושה כל מיני דברים ונזכר בך. אני לא מפסיק לחשוב על כמה היית בן אדם שמח וטוב לב, תמיד עוזר למי שצריך ומוכן להשקיע מהזמן הפרטי שלו למען כולם. תמיד כשאני מספר עליך סיפורים בחצי חיוך, חצי כאב, אני מספר אותם בגאווה, כי אני יודע מי היית, ואני בטוח שמי ששומע באותו רגע את הסיפור היה רוצה להכיר אותך. אני כל כך שמח שאתה אבא שלי, ושלימדת אותי הכל וחינכת אותי להיות מי שאני היום. היום, אחרי שנה, אני מבין כל כך טוב מה עשית בשבילנו כל הזמן, ואיך לימדת אותנו להיות עצמאיים, למרות שבאמת היה יותר פשוט אם היית כאן. רציתי לספר לך על הסיבה, על הסביבה התומכת שאנחנו מוקפים בה. משפחה וחברים שלא מפסיקים לבוא ולעשות טוב. אנשים שמספרים את הסיפורים שלהם ושמראים כמה אתה גיבור ואיזה איש טוב היית. רציתי לספר לך על משפחת הרבשצים שנוספה לחיינו. משפחה שממלאת אותנו באהבה, נתינה ותמיכה. משפחה שהיית חלק ממנה ולא מוכן לוותר עליך. הרבשצים לא מפסיקים לבוא לבקר אותנו, להזמין אותנו לאירועים בהם אתה לרוב הדמות המרכזית, ותמיד תמיד לעזור. הם כבר ממש חלק מאיתנו. תודה. יום ועוד יום ועוד יום ועוד, וכבר עברה שנה. שנה מאז אותו רגע ארור בו חיינו השתנו לנצח. והגעגועים אליך כואבים בכל הגוף, ואי אפשר למוסס אותם, והם מאיימים להשתלט, ואין לזה מילים ואי אפשר להסביר. ואנחנו מתחילים לעשות כל דבר בפעם השנייה, להתחיל שנת לימודים בלעדיך, לחוג חגים ואירועים בלעדיך. רציתי לספר לך שכל מה שרצית בחייך מתגשם עכשיו, רק חבל שאתה לא שותף. הילדים המדהימים שלנו לא מפסיקים לשיר, לנגן, לספר בדיחות ולשמור על שמחת החיים שלהם. עומר עושה חיל בעבודה ובאימוני כדורעף עם ילדים ונוער. גיל ממשיך את הדרכתו החשובה בצבא. טולי עולה ליהוד, מתה לחי, ומעיין בדרך לתל אביב. רציתי לספר לך שהפסדת את הרפתקת חייך, הרפתקה רבויית מתח ודרמה עם רעידת האדמה בנפאל. מעיין שהתלוצצה שתיפגש איתך את פסגת האברסט גרמה לנו לפיק ברכיים, ללילות ללא שינה ולהחסרות פעימות לב מרובות. תודה לאל, היא חזרה הביתה בשלום. רציתי לספר לך שכל מה שניסית ללמד אותי כל השנים אולי מתחיל לקרום אור וגידים אתה. להיות קצת יותר אסרטיבית, לדאוג גם קצת לעצמי, להעז. הבית שלנו שוקק חיים. חברים רבים באים אלינו, דואגים לנו. ילדים נכנסים ויוצאים, ומוזיקה וצחוקים מתגלגלים. רציתי לספר לך על הוריך המיוחדים שמתמודדים עם אובדנך בגבורה ובאצילות נפש כדרכם. על כך שמשפחתנו הגרעינית התרחבה עם האלפרינים. אין כמעט דבר שאנו לא שותפים ועושים אותו ביחד. והם כל כך מיוחדים ונוגעים בלב ובנשמה. ועל האחים שלי שכל כך דואגים לי ולא נותנים לי להרגיש לבד. רציתי לספר לך שקהילת נירים הכואבת והמרוסקת נאחזה בחיים בכוח וקלטה פה 10 משפחות חדשות. אוי, כמה שהיית שמח לראות את זה קורה. להיות שותף לתמיכה, גדילה, ולאמץ איזו משפחה, וחיכך חיכנו.
רציתי לספר לך שהעצים בבוסטן שלנו הבשילו פירותיהם לרוב. אולי זה בגלל הגשם שירד השנה. אומרים שאחרי מלחמה, מבצע, יורדים הרבה גשמים. רציתי לספר לך על גיא קצין הגמר, האחד והיחיד, ועל חבריך הרבש"צים המדהימים המקיימים את צוואתך ולא עוזבים אותנו. אני כבר זוכרת כמעט את כל שמותיהם. הם לא שוכחים אותך לרגע ושומרים לך מקום של כבוד בטקסים שהם מפיקים, בסתר שהכינו לכבודך, ועוד ידם נטויה. רציתי לספר לך שבזכות הזרעים שזרעת והעקבות שאוצרת על כל סביבותיך, נערכו לכבודך אין ספור טקסים שמכל פינה אתה ניבט. ועל כך שמשה גליסקו, המאמן המיתולוגי לקראטה, ולעוד תורות לחימה, טבע אמרה שבכולנו יש קצת זאביק. וכמה שזה נראה לי מדויק ונכון. ושוב חזרתי לגן להתארגנות לפני פתיחת שנת הלימודים, וכשאיחרתי לשוב הביתה צלצל פתאום הטלפון. לרגע חשבתי שזה אתה, כי זה כל כך מתאים שתתקשר ותגיד לי לחזור כבר הביתה, אבל גם הפעם התבדיתי. ואנחנו עוד מחכים שתפרוץ הביתה במלוא חיותך. תרגיע, תנחם, תכבד, תעטוף אותנו באהבה, ותגיד לנו שזו הייתה בדיחה גרועה, שמעתה והלאה אתה מבטיח לא לחזור על זה יותר. איך זה ייתכן שכדור הארץ ממשיך להסתובב בלעדיך? אוהבים אותך המון, מחבקים אותך מיליון, מתגעגעים ולא משלימים עם חיסרון, כולנו במשפחת ישראל. אל תתבייש, תהיה עצוב, אל תצטער, אם תצטער, זו יונה כזאת חמור, ורק הסתיו, וזה עובר. לך ערירי, בליל העיר, חפש לרום, חפש כוכב, מותר מותר גם לצעיר, להיות טיפה זקן בסתיו. בלילות האחרונים ישנתי מעט. פתאום הייתי מתעורר באמצע הלילה, רץ, כותב כמה שורות, והשורות שכתבתי הן לא שלי, זה מהיד אל הלב, מהלב אל היד. לא תמיד יכולתי להשתלט על זה, וזה לא בדיוק מה שהמוח שלי, מה שהראש שלי רצה לכתוב, אבל זה מה שיצא. שנת צרות אין ספור עליי ועל כל המשפחה, והשאירה מאחוריה מערה שחורה, ובסופה הבנתי, אתה כבר לא תשוב בחזרה. הטבע עשה סיבוב, החיטה הניבה ואף נקצרה, הקיץ עבר והחורף קלה, האביב ואחריו הקיץ החם חזר שוב. הכל כרגיל, רק אתה לא תשוב. בהמשך הזמן, בכל פיצוץ בחור, בכל חפירה שבגר פותח בור, אני מציץ, אולי תציץ, אך ליבי מיד מחמיץ, כי אתה לא תצא משם, כי אתה כבר לא תחזור. פני הקיבוץ משתנים, כבישים מוארים, מדרכות חדשות נסללים, לצידם שיחים ופרחים נשתלים ופורחים. הקיבוץ פושט ולובש מדים חדשים, מנסים לגייץ את הקמטים הישנים,
אך לנו זה הביק. הדברים האלו כבר כמעט לא משנים. אבל כולם הרי כך אומרים, כי בנופלך ציווית לנו את החיים, ואף פעם לא התכוונת להשאירנו דואגים ומדוכאים, כי השארת לנו מורשת אדירה לאמא נאוה, סמדר אייל וכל המשפחה, את החמישייה, את החמישייה המקסימה. כל זה נכתב בעצמו בלילות הלבדים, אבל עם עלות השחר, כשהשמש תאיר פנים, השתנו לפתע פני הדברים. את זאביק לא זוכרים כבר בבכי ובקינה, את זאביק יש לזכור בחיוך עושר ורינה. על כן אני מזמין את כל זאת הקהילה לבוא איתנו לבריכה, להרים כוס של בירה בשמחה, וחמשת המופלאים ינעימו לנו את זכרו נגינה ושירה. ברוכים הבאים. תודה רבה. נציג שנה חלפה, מה כבר חלפה שנה? זמן קצר במונחים של זמן, וכל כך הרבה דברים התרחשו בזמן זה. אפשר לחשוב שזה היה לפני יובל. במהלך השנה היו שמחות והיה גם הרבה צער, עצב ובעיקר חוסר. אותו משכנו עמנו, ואנחנו ממשיכים בחיים בדיוק כפי שהיית רוצה שנמשיך. וזה לא פשוט. שום דבר לא היה פשוט איתך. במהלך השנה חווינו חוויות רבות, ובכולן ידענו להזכיר את שמך מבחינת נוכח חסר. הרמנו כוסיות אין ספור לזכרה, ולא משנה הסדר, העיקר שנשתה. אתה נמצא פה בנירים, אבל תמיד נמצא איתנו. אנו נזכור אותך מלא חיים וזורח, עם נעלי קרוקס ומכנסי בוקסר, זקן לא מגולח, עם חיוך מלא ויטמינים, של ילד קטן, בדיוק כפי שהיית. לאחר מותך נמצא שמך על המצבה. ברגע שחררתנו את שמך על האבן, נתנו ביטוי לרצון של כולנו לראותך ממשיך להיות נוכח עלי אדמות לנצח. כפי שהיית בחייך, כמו שהיית במותך. אדם יקר, אהוב, שובב, מיוחד, החי בליבנו. משפחת הרב שזי. תם הטקס.